בוקר טוב. או שלא, יכול להיות שגם הבוקר הוא לא טוב. רק תענה לזה, כן או לא? כן או לא מה? רק תענה. אני לא מבין. אתה לא צריך להבין. פשוט תענה לי השאלה הפשוטה הזאת, כן או לא, ולפי זה אני אפעל. אני אשמח לייעץ לך, כן או לא. אני לא רוצה שתייעץ לי. פעם אחרונה שמישהו ייעץ לי זה היה דורים ונטע, והם יצאו לי את העצה הכי גרועה שהייתה לי בחיים. פשוט תענה לי על השאלה שלי, כן או לא. אבל כן או לא מה, יא משוגע? אני אגיד לך, זה ישנה לך את התשובה, זה ישפיע לך על זה. פשוט כן או לא. אתה יודע מה, לא משנה. תגיד, ישנת בלילה בכלל? אתה רואה אותי בארבע בבוקר. אתה רוצה לספר לי מה קרה? אני אספר לך, זה ישנה לך את התשובה, ואז אתה לא תוכל לענות לי השאלה הכי פשוטה בעולם, שזה פשוט כן או לא. לא. לא? לא. אמרת לא. אמרתי לא. ואם הייתי אומר כן? כן? אמרת כן עכשיו? כן? אמרת כן. כן. אם הייתי מתקשר על הבוקר. רציתי להתקשר אליו, בקש סליחה, והיא עכשיו לא עונה לי. אולי כי שבע בבוקר עכשיו והיא ישנה? כן, זה יכול להיות. תגיד כן או לא. כן. כן, אתה שרוט ברמות. מצחיק. ואם הייתי אומר לא? לא, אתה שרוט ברמות. מצחיק. בסדר? גם אני. תגיד, אפשר לעבור עוד פעם לכל התוכנית? בוא'נה, אתה נהיית קשה הבנה, אתה, אה? כן, גם אומרים בפנימיה, אומרים לי את זה תמיד. אנחנו נוסעים עכשיו לכפר הזה. כשאנחנו מגיעים, אני נותן לכל אחד מפתחות וקוד של אותו. ויש לך כבר את המפתחות, נכון? תשמע, אתה באמת מאוד לא חכם. אמרתי לך אתמול שכשנגיע לשם, אני אדאג להעביר לכם את המפתחות והקודים, נכון? כן, כן. ילד, אני לא רוצה שתסתבך, וגם את לא. חשוב לי לשמור עליכם. כל כך חשוב לך לשמור עלינו שאתה רוצה שננהג במכוניות גנובות. תילי, נשמה שלי לא בריא להיות ככה ממורמרת. הנה קוף מגיע. נפגשים תוך 3 שעות בצומת הנביא. 4 ג'יפים יוקרה. אז אנחנו פיטים, נכון? מלך אתה. ססה. היי תילי, אני כותב לך מכתב כי את לא עונה לטלפונים שלי. אני לא מאשים אותך. יכול להיות שהגזמתי עם התגובה שלי. ואני ממש מבקש סליחה על זה שרמזתי שאת שקרנית. אני פשוט לא כל כך מכיר את המצב הזה. ואני מרגיש שאני רוצה להיות איתך יותר ממה שאת רוצה להיות איתי. החברים שלי כבר צוחקים עליי, ובאמת, אני נהג באופן לא נורמלי. אבל הבנתי שזה בגלל שאני מרגיש שאת לא בעניין שלי. וזה בסדר. מותר לך. ואני חושב שעכשיו תורי לבקש הפסקה. או פרידה. אם אפשר לקרוא לזה פרידה שעוד לא באמת התחלנו. אז אני מאחל לך את הכי טוב שבעולם, ואולי יום אחד נפגש בחיק הטבע. או שלא. שלך, ניב.